לפני 120 שנים כתבה גברת ג'מיל דואק, שהייתה מורה בבית הספר אליאנס לבנות בבגדד. האישה כאן היא כביכול המשרתת בביתה, אך מצליחה תמיד להניע את בעלה לעשות את רצונה. יש לה באמת השפעה יוצאת מן הכלל. כאשר ההשפעה הזו תהיה בידי נשים צעירות מבין בוגרות בית ספרנו, הן תוכלנה לפעול לשיפור תנאי החיים במשפחה. הנשים היהודיות של עיראק משכו בחוטים, אבל הם עשו את זה מאחורי הקלעים. בהמשך הם רכשו השכלה ופרצו את תקרת הזכוכית של אז. נשים אלה הן העומדות במרכזו של יום העיון. היום אנחנו פורעים חוב ישן לנשים היהודיות של עיראק, שסיפורן מושתק ונעדר מהסיפור הכולל של הנשים היהודיות בעידן המודרני, ולא פחות מכך מהסיפור הישראלי. הכנס יחשוף את המאבק האישי שניהלו נערות יהודיות בעיראק, מאבק פמיניסטי שהתנהל אמנם ללא מודעות מהפכנית, אך היה עקבי וממושך, והוביל לכך שכבר בעיראק צמחה שכבה של נערות משכילות, על אף ולמרות הביקורת החברתית שראתה את מקומה של האישה, איך לא, בבית. אנחנו נדבר על התהליך שהוביל את הנשים היהודיות מתפקיד של מושכות בחוטים הפועלות מאחורי הקלעים, אל מנהיגות ופעילות ציבורית. נשות אקדמיה, הייטקיסטיות, מנכליות, יוצרות בתחומי הספרות והאומנות, וגם היום ממשיכות למשוך בחוטים, אבל עכשיו הם כבר לא מאחורי הקלעים, עכשיו הם בגלוי ובגאווה מעל הבמה הציבורית. שבע הרצאות שיעבירו נשות ואנשי אקדמיה מאוניברסיטאות שונות וגם מהבית הזה, יעלו בפנינו את סיפורן של הנשים העיראקיות. דוקטור איתמר דרורי, שיפתח את היום, ידבר, יציג נשים שלמדו תורה בבגדד, כפי שמספר הבן איש חי, הרב יוסף חיים. דוקטור לימור קטן תרצה על סיפורו של בית הספר שהוקם בקלקוטה עבור בנות הקהילה הבגדדית בהודו. תמונה רחבה של מעמד הנשים בעיראק, תוך בחינת מאפייני תופעות התעוררות נשים למען שינוי מעמדן, תציג דוקטור נוגה אפרתי, ותשאל אם מדובר בתופעה של התעוררות ושינוי. דוקטור יהודית ארנברג תפנה את הזרקור אל נשים, הנשים היהודיות בקורדיסטן, וציונית פטל קופרווסר תדבר על נערות שהיו פעילות בתנועה הציונית, תוך התמקדות בשינוי הרדיקלי שהתחולל בעיראק ואשר הלך והתעצם לאחר העלייה לישראל. שתי הרצאות התמקדו בחיים בישראל. דוקטור סיגל גורג'י תבחן את הכאב, את המחיר הרגשי ואת הדילמות שהיו כרוכים בתופעת ההגירה, כפי שהם עולים ביצירותיהן של סופרות יהודיות מעיראק. פרופסור אסתר מאיר גליצנשטיין, ראש מכון המחקר שלנו, תעסוק בפעילותה הציבורית של שושנה ארבלי אל מוזלינו ובתרומתה לקליטת עולים, ועד לעלייתה המטאורית לתפקיד שרת הבריאות של ישראל. ואת כל אלה היא תבחן אל מול הסטריאוטיפ המלגלג של דמותה בציבוריות הישראלית היום. לאחר ההרצאות אנחנו נקיים פאנל בהשתתפותן של ארבע נשות ציבור. חברת הכנסת לשעבר רונית תירוש, הרבנית עדינה בר שלום, הכתבת הצבאית כרמלה מנשה, והפרשנית הכלכלית סטלה קורין ליבר, וכל זה יהיה בהנחייתה של העיתונאית והסופרת ענת לב אדלר. כולן, חמישתן, ספגו כך או אחרת את החינוך שלהם מבית הגידול עיראקי. תמר שאוקי תנעים לנו את הערב בשירתה המרגשת. הכנס התנהל בסגנון הרצאות TED, שזה אומר הרצאות קצרות וממוקדות, 20 דקות כל הרצאה. יש פה טיימר, אייל יפעיל את הטיימר כשכל פעם תעלה מרצה או יעלה מרצה לתת את הרצאתו. לאחר 20 דקות יישמע צלצול מהקונטרול שלנו,
ואז אנחנו נאפשר 5 דקות שאלות לקהל אם תהיינה. אני רוצה להודות מקרב לב לראש מכון המחקר של המרכז, פרופסור אסתר מאיר, שהרימה את הכפפה וארגנה לנו יום, כמו שאומרים אצלנו בעיראקית, מנהיל על. גדוש, תכנים מעניינים, מגוונים ופותחי לב. תודה לכל חברות, כן, מגיע לה, מגיע לה. תודה לחברות שלי, חברות וחבר הוועדה המארגנת. תודה לאיילת שמש. תודה ללילי שור. תודה ללימור קטן. תודה לרינה מועלם. ותודה לאייל אשכנזי. תודה רבה לכל המרצות והמרצים. תודה לכל המתנדבות והמתנדבים. תודה לעובדי המרכז המסורים והטובים. תודה גדולה לקרן לקידום החינוך בישראל, ששמחה הנציגה שלהם נמצאת פה היום. תודה על התמיכה שלכם. ותודה לפדרציה הספרדית העולמית בראשות ידידנו חיים כהן. עכשיו אני מתכבדת להזמין לאולם את פרופסור אפרים צדקה לברך אותנו. בבקשה. כשהסתכלתי על הכותרת, המושכות בחוטים, אז הכוונה הייתה למה שאנשים עושות עכשיו, אבל האמת היא שמהזיכרונותיי כילד, אני נולדתי עוד בעיראק, אז הם באמת משכו בחוטים, זאת אומרת, הם לא היו פעילות בחוט, בעסקים או באקדמיה או בבתי חולים, אבל הם באמת משכו בחוטים, הם הגברים, הבעלים, עשו באמת כל מה שאמרו, שידעו להגיד את זה בצורה הנכונה, בזמן הנכון, אז הם משכו בחוטים. עכשיו, אצלנו במרכז, אני לא יודע אם יצא לכם לראות, קודם לצייר, אתם אומרים, יש שם תצוגה של המחתרת העיראקית, המחתרת הציונית יותר נכון. ואתם רואים שם את הנשים כבר אז, בשנות סוף שנות ה-40, שנות ה-50 המוקדמות, יחד עם הבנים, לבושות במכנסיים קצרים כמו של הקיבוצניקים, או הקיבוצניקיות באותו זמן, והן במחתרת, וזה לא היה דבר פשוט, כי בעיראק של אותם ימים, בתמונות הן מתאמנות בנשק. מי שנתפס עם נשק, אנחנו לא מקנים בו, לא יודע אם היה שורד. והם היו עם כולם. יושב ראש הארגון של יוצאי המחתרות גם אמר לי שהם גם עשו דברים שגם היום עושים. זאת אומרת, הוא התחתן עם החניכה שלו. היום הוא היה בצוער אולי, אבל אז הוא התחתן עם החניכה שלו וחי איתה באושר. האמת, אני בא מהאקדמיה. אז באקדמיה אתה רואה הרבה נשים. אולי במספרים, לא שוויון עם גברים אין. זה בכלל לא קרוב אפילו. אבל אתה רואה נשים בעמדות מאוד מאוד גבוהות. עכשיו גם בעסקים, זאת אומרת, אם זה הפרופסור, אם המדעניות, במיוחד במדעי הרוח, אתה רואה הרבה נשים. עכשיו, במלחמה הזאת, האמת, לפחות לגביי, נפתחה או נסדקה תקרה אחרת. אז היו אפילו טייסות, אבל לשבת, טייס זה בקוקפיט, לא מי יודע מה, כן, זה מסוכן וצריך כישרון מיוחד לזה. אבל כשאני ראיתי את אותן טנקיסטיות, זה ממש אותי, איך אומרים, באמת, הרחיב את הלב. אני בצבא, בשירות הצבאי, הייתי טנקיסט. זה היה לפני הרבה הרבה שנים, לפני עשרות שנים. אבל אני יודע מה זה להיות טנקיסט, זה עבודת פרך. הייתי נהג, הייתי טנק קשר, נהג, לנהוג טנק זה כמו לנהוג סמיטריילר, לא פחות. ובטנק הייתי טנק קשר, בין השאר. טנק קשר זה להרים פגזים, פגזים באמת באמת כבדים, ולטעון אותם. אז אולי היום יש כבר הכל חשמלי נעשה, אולי, אני לא יודע. אבל בכל זאת צריך להכניס אותם לטנק את הפגזים, להוציא אותם. באמת, מרחיב את הלב. אז אני רק יכול לאחל לכולנו, שביום האישה הבא נוכל לדווח על יותר הישגים של נשים, יותר מאשר היום, ויש הרבה כבר היום. ראש ממשלה כבר הייתה לנו, אולי תהיה לנו עוד פעם. יש אומרים שכבר עכשיו יש לנו ראש ממשלה, אישה, אבל אני באמת מראה שיכנסו גם, הם היום בפוליטיקה, ושיכנסו עוד, ושאולי החיים יהיו יותר טובים, וההחלטות יהיו יותר נבונות. תודה רבה.
נהדר. שלום לכן ולכם, אני מודה לאסתר, ללימור, לכל המושכות בחוטים, העומדות מאחורי יום העיון, על ההזמנה לבוא לדבר כאן. אפשר לומר שהפריימינג של האירוע הזה הוא בעיקר נשים חכמות ומעוררות השראה מישראל 2024, שמדברות על נשים חכמות ומעוררות השראה מן ה-200 שנה האחרונות בעיראק. בעוונותיי אינני אישה, גם לא כזה מושך בחוטים. מלבד זאת יש כאן דוברות בכירות וחכמות ממני, אז חשוב לי להדגיש שהעובדה שאני פותח את ההרצאות זה רק בגלל שאני צריך עוד מעט לרוץ ללמד, אז עמכם הסליחה. אני רוצה לקחת אתכן 130 שנה אחורה בזמן, לדרשה של חכם יוסף חיים עליו השלום, לשבת קלה. השבת שלפני חג השבועות בשנת 1893. בואו ננסה לדמיין את האירוע הזה של הדרשה. בגדד, שבת אביבית, סוף מאי, ה' בסיוון, תפרש נון ג', בשנה זו שבועות חל מיד במוצאי שבת, אז כל משפחות העולים לרגל שפקדו את קברי הצדיקים בשבועיים שלושה האחרונים כבר שבו הביתה מקבר חזקאל הנבי, עזרא הסופר, יהושע כהן גדול, שייח יצחק גאון ועוד. המנהג הזה לעלות לקברי צדיקים לפני החג רווח עד כדי כך שחג השבועות נקרא בערבית עיד אל זיארה, חג העלייה לרגל. אם כן, כולם כבר חזרו לבגדד. הדרשה של אל חכם היא ההצגה הכי טובה בעיר. צלד לקבירי, בית הכנסת הגדול, מלא אנשים מפה לפה. באולם המרכזי, בהיכלות, החדרים הפתוחים אליו ובמבואות. הילדים יושבים ישיבה מזרחית על הרצפה קרוב קרוב לחכם הדורש. עזרת הנשים מלאה עד אפס מקום. אנשים צובעים גם על פתחי בית הכנסת, ורבים שלא נשאר להם מקום עומדים ומקשיבים לדרשה מבחוץ, אבל בלי טלוויזיה ומעגל סגור. סך הכל מעריכים שהיו שם כמה אלפים, לפי הערכות נדיבות אפילו 10,000 איש, מתוך קהילה שמנתה אז סוף המאה ה-19 בסך הכל כ-40 או כ-50 אלף איש, כלומר בין עשירית לרבע מכל הקהילה נכחו בדרשה. אני חושב שכל ערוץ תקשורת היום היה חותם בשמחה על הרייטינג הזה. חכם יוסף חיים כדרכו רצה שדבריו יהיו רלוונטיים לכל הקהל. שפת הדרשה הייתה ערבית יהודית, כמו בכל שנה מן ה-33 שנים האחרונות שבהן דרש, לא עברית שהבינו רק תלמידי החכמים. בדרשה שולבו מעשיות, משלים, כך שכל אחד יכול היה להבין את הדברים ברובד מסוים, להתחבר אליהם ממקומו שלו. אבל עדיין הייתה כאן בעיה עקרונית. בשבת קלה מדברים על מתן תורה, על מצוות לימוד התורה. בפרט, אם אפשר, על המנהג להישאר ערים וללמוד תורה כל הלילה בליל שבועות. ליתר דיוק, לקרוא יחד את תיקון ליל שבועות מספר קריאי מועד, שכולל מבחר קטעים מספרי התנ״ך, תרי"ג מצוות, מדרש וזוהר. איך אפשר להיות רלוונטי גם לקהל הנשים שאינן מחויבות בלימוד תורה ושלפני 130 שנה לא נהגו לקחת חלק פעיל בפורומים של הלימוד הקהילתי הלילי? הבעיה מחריפה עוד יותר אם בוחנים את המימד הקבלי של חג מתן תורה ושל שבת קלה שבה נאמרה הדרשה. כיום המושג שבת קלה, מי שמכיר, מציין בעיקר את השבת שלפני החתונה, שהמקור לזה אגב הוא מנהג אשכנזי מן הדורות האחרונים. אולם במסורת יהודי המזרח, שבת קלה זה כינוי לשבת שלפני חג השבועות. האירוע שמציינים בשבועות, מתן תורה, הוא מעין חתונה או זיווג מטאפורי של צד זכרי עם צד נקבי. לפי הסימבוליקה שאנחנו מכירים בפרשנות האלגורית לשיר השירים, הקלה היא כנסת ישראל, כלומר נשמת האומה הקולקטיבית, והחתן הוא הקדוש ברוך הוא. עד כאן לכאורה אין מניעה מנשים להרגיש שייכות לזיווג הזה. אולם כשבוחנים את התייחסותו של חכם יוסף חיים בספר השו"ת הקבלי שלו, סוד ישרים, לשאלה של השתתפות נשים בלימוד ליל שבועות, מוצאים שברמה העקרונית הוא לא ממש מצדד בזה. אני מקריא לכם מתוך השו"ת שלו, נראה לי בסייעתא דשמיא,
הלימוד של ליל חג השבועות לא יאות אלא לזכרים. שימו לב, זכרים ולא גברים. הוא משתמש כאן בכוונה בטרמינולוגיה הקבלית. חדה, משום שהם התחילו בתיקון בתחילתו בספירת העומר, כלומר מדובר כאן לא סתם במצוות לימוד תורה אלא בתיקון קבלי, שהוא השלמה של מהלך של תיקון שנמשך 50 יום בספירת העומר, ואנשים לא נתערבו בתיקון זה של הספירה, כי הן פטורות הרי ממצוות ספירת העומר, שזו מצוות עשה שהזמן גרמה. והשנית, אומר אל חכם, כי הלומדים, הלימוד הקדוש הזה של אל חג השבועות, נחשבים ונקראים שושבינין דמטרוניתא, שושביני הגבירה. כך מכונה בזוהר כנסת ישראל, שהיא כאמור נשמת האומה הקולקטיבית, שהיא קלתו של הקדוש ברוך הוא. אז מי שלומד נקרא שושבין של הקלה של הגברת, ואין ראוי להשתמש במעלה זו של השושבין, אלא רק הזכרים. זהו כבודה של המטרוניתא, שכן, שהזכרים, ההתעוררות וההכנה הזו שלה לזיווג על ידי הזכרים, שהם מצד הזכר, בעלה, ולא שיהיה, שלא יהיה מצב שבו כביכול נקבה רודפת אחרי זכר. זאת הלוגיקה הקבלית הזו של השושבינים, שצריך שהם יהיו זכרים. ואם למישהו עדיין יש ספק אם ההנחיה הזו מיושמת בפועל או שהיא רק על הנייר, ממשיך הרב יוסף חיים, הנה המנהג פה בביתנו, שאנשים אין אומרות הלימוד של ליל חג השבועות והן ישנות. והוא מוסיף שבליל הושענא רבה הן כן נאורות ולומדות משנה תורה, כלומר ספר דברים ותהילים והתפילות של קורתי ברית, כי אנחנו הגברים יושבים ולומדים בתוך הסוכה שבחצר, והן יושבות למעלה באכסדרה אשר עומדת לפני הסוכה ולומדות עמנו, אבל בפני עצמה. כלומר, אפילו נשים אורייניות ולמדניות במיוחד, כמו בנות משפחתו של אל חכם, נכון לסוף המאה ה-19 לא נהגו להשתתף בלימוד של ליל שבועות, ואפילו לא להישאר ערות כמחווה למצווה הזו להתכונן ליום מתן תורה. אם כן, השאלה מתחדדת, איך אפשר להפוך את הריטואל של הלימוד או התיקון של ליל שבועות לרלוונטי עבור קהל הנשים הרב שנוכח עכשיו בדרשה בשבת קלה בצלת מקבירי? על מנת להשיב על כך, אני רוצה לקרוא איתכן יחד קטע מתוך דרשה של חכם יוסף חיים לשבת קלה משנת 1893, שפורסם לאחרונה מן העיזבון שלו בספר דרושי חיים. הוא לא פורסם בחייו, זה פורסם ממש לאחרונה, לפני מספר שנים. הנה הלילה הזאת, הלל חג השבועות, אומר אל חכם, שקיבלו בו תורה מסיני, אשר כל ישראל, אנשים ונשים וטף, לא היו ישנים אז כל אותה הלילה, והיו מצפים עד יום מחר שניתנה בו תורה. ולכן עתה, כל ישראל, האנשים, הם נאורים כל הלילה הזאת, ועוסקים בתורה עד אור הבוקר, וממשיכים על ידי זה קדושה לנשמתם. ולכן, גם הנשים, אף על פי שאין עוסקים בתורה בלילה הזאת, אין ראוי לטנף פיהם בדברים בטלים, כלומר בדברי חולין, אלא ייתנו לפיהם מחסום, כלומר ימעטו בדיבור, בהנחה שהם לא לומדות תורה, במאמר מוסגר, בספרו, קנון הניסה, אל חכם מסביר שהחשש העיקרי שלו, למה הוא כל כך פוחד שידברו הרבה, דיבורי חולין, החשש הוא שעלולים להגיע משם בקלות לדיבורי רכילות ולשון הרע ולטפח מריבות בקהילה, ולזה הוא לא רצה להגיע. ממשיך שם הרב יוסף חיים בספר דרושי חיים, ואם יש בביתם חברת אנשים נאורים, אם הלימוד מתבצע בתוך הבית, ישבו הנשים מרחוק וישמעו תורה יוצאה מפי האנשים עד שתחטפם שינה. ואם אין חבורת אנשים בבתיהם ללמוד, אלא האנשים שלהם הולכים לבית אחר ללמוד, והם יושבים לבדם, הם יושבות לבדן בבית, גם כן, לא טוב להם להתאסף יחד ולדבר דברים בטלים זו עם זו. כי איך בעלה לומד בחברה בתורה הקדושה, והיא פלגה בעדי, היא חולקת עמו את זכות לימוד התורה, ופיה יהיה באותה שעה מתונף בדברים בטלים. ועל זה נאמר, לא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. מסכת אבות. שוב במאמר מוסגר, בקנון הניסה
אל חכם מתייחס למצוות לימוד התורה של הבעל לא רק כשותפות עם האישה, כזכות שנחלקת בין שניהם, אלא הוא גם קורא לנשים לקחת אחריות על הלימוד הזה ולדרבן את הבעל, לדחוף אותו להתמיד בלימוד, כן, אפרופו מושכות בחוטים, כמו שהיא אחראית ומעורבת בענייני חינוך הילדים. ועכשיו מגיע העיקר של דבריי, ממשיך אל חכם שם בדרשה שלו לשבת קלה, ונזכיר לדוגמה מעשה. סיפור, אישה אחת הלך בעלה ליל חג השבועות ללמוד בחברה אחת בבית אחר, ותישאר לבדה בביתה. וכאשר באה לישן על מיטתה, שמעה כל הלימוד מחברה קדישה מרחוק. חברה קדישה לא קוברי מתים, אלא מחבורה קדושה שלומדים מרחוק. ופרחה השינה מעיניה ותשתוקק ללמוד, אך לא הייתה יודעת ללמוד. והתחילה ללמוד שניים או שלושה פסוקים בעל פה שהייתה יודעת אותם, כמו פסוק, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, ועוד שניים אחרים שיודעת בעל פה, ואמרה אותם כמה פעמים בחשק רב. אחר כך עלה בדעתה לומר אותיות אלפא בטא, אלף בית, כן? מן א' ועד ת', שהייתה יודעת לאומרם בעל פה. והייתה חוזרת עליהם כמה מאות פעמים בחשק רב, בלתי נדנוד שינה כלל עד אור הבוקר. והיא באשמורת הבוקר, נתנמנם שמש אחד של בית הכנסת, שהיה זקן וירא שמיים, והיה לומד בחברה, בחבורה, ונתנמנם מעט ויחלום, שהקהל כולם היו יושבים בבית הכנסת, ולומדים הלימוד בספר קריאי מועד, ואישה אחת הייתה יושבת בראש הקהל, ולומדת הלימוד בעל פה בלתי ספר, וראה שכל הקהל היה כל אחד נר דולק למעלה מראשו, וגם למעלה מראש האישה היא היה נר דולק, אך ראה שעשן כל הנרות היה מתעקם והולך עד נר האישה, ועולה שם עם עשן נר האישה ביחד כמקל ישר, והתפלא בחלומו על המראה הזה, ויקץ והנה חלום. וילך אצל הרב, ויספר לו החלום, אמר לו, מכיר אתה את האישה? אמר לו, כן, היא אישה פלונית. אמר לו, לך ואבה אותה אצלי, ויקרא לה ותבוא. אמר לה הרב, מה עשית אתמול בלילה, והכן היית, ומה למדת? ויפצר בה ותספר לו כל מה שאירה לה. ויתפלא הרב ויאמר, השתבח שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, אשר רואה כליות ולב, כי חשק לבב האישה ושמחתה במצווה, עשה עיקר, ולימוד באלפא בטא שלמדה בחשק רב, נצטרפו לתיבות, למילים, ועלו למעלה בראשית, בהתחלה, בראש, יותר מכל הקריאה שקרינו כולנו. כי כל קריאותינו נגררו אחר הקריאה שלה, כל הלימוד בקריאה מועד נגרר אחרי הלימוד שלה ונמשך אחריו. ומזה המעשה ייקח האדם מוסר. וכאן מגיע אפילוג קצר. ולכן אמר השם יתברך למשה רבנו עליו השלום, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, ואמרו רבותינו ז"ל, כה תאמר לבית יעקב אלו הנשים, ותגד לבני ישראל אלו האנשים, כי גם לנשים יש חלק בלימוד התורה, וגם הם צריכים לשמוע ההלכות של תורתנו הקדושה, הלכות חג בחג, הלכות עצרת בעצרת, הלכות פסח בפסח. וישימו לב, להישמר ולהיזהר בכל הזהרות ושמירות הצריכות בקיום התורה ובמצוותיה, וידעו הדרך אשר ילכו בה והמעשה אשר יעשון. שימו לב לדברי האפילוג הללו. אל חכם לא הסיק פה שאנשים צריכות להשתתף בלימוד בליל שבועות, שהוא כאמור תיקון קבלי שנועד לגברים, אלא שיש להם שייכות כללית אל התורה, לכל הפחות לעניין הכרת המצוות המוטלות עליהן. אין כאן קריאה להפסיק את אמירת התיקון מתוך קריאי מועד וללמד את הלכות חג השבועות הנוגעות ישירות לנשים. יש כאן כן עידוד לנשים לקחת חלק מרחוק, להקשיב ללימוד או לכל הפחות למעט בדיבורי חולין, ולזכור שבאותם רגעים הן חולקות עם בעליהן את זכות המצווה שהבעלים מקיימים. אוקיי, דברי מוסר טריוויאליים, אם היינו מסתפקים בדברי המוסר הללו של אל חכם ובהנחיות ההלכתיות שלו שקראנו לאל מתוך סוד ישרים, היינו יכולים לסיים כאן וללכת הביתה מבלי לעשות עניין גדול. אבל אחרי הכל יש כאן גם סיפור שמספר משהו גדול הרבה יותר.
אפשר לקרוא את המעשה הזה, את הסיפור הזה, בשני רבדים עיקריים. ברובד התמטי וברובד הויזואלי, הפיגורטיבי. ברובד התמטי מדובר כאן בוורסיה של סיפור מטיפוס תפילת התמים. למה אני אומר תפילת התמים? כי ברמת הפונקציה הלימוד כאן מתפקד כמו הסיפורים על תפילה. זוהי קבוצת סיפורים ידועה על תפילתו של איש פשוט, שאינו יודע את מילות התפילה, שבזכות התפילה שלו נפתחים שערי שמיים. מתוך הסיפורים הללו ידועים במיוחד הסיפורים העממיים על נער כפרי שמחלל בחליל או שורק במשרוקית בתפילת יום כיפור, או אומר את אותיות א' ב' וכיוצא בזה, משום שאינו יודע קרוא וכתוב. ובזכותו כל תפילות הקהילה או העם מתקבלות בשמיים. סיפורים אלו מתאימים מאוד לסוגה של הסיפור החסידי, משום שהם חותרים להגיע אל אקסטזה דתית, שזה הקריטריון הממיין שהציע מורי ורבי פרופסור יואב אלשטיין לסיפורת החסידי. רחמנה ליבה ביי, אלוהים רוצה את הלב. בשפה הקבלית, הרצון, מידת הכתר, הוא הכוח העליון ביותר מכוחות ההוויה. וזה היה לאישה הזו בביג טיים, בגדול. ברובד הוויזואלי, השימוש בשפת הסמלים שכאן מייצר שכבה חדשה של משמעות. האישה כאן מהווה אלטרנטיבה בעצם לאהרון הכהן, המכונה בזוהר, שימו לב, שושבינה דמטרוניטה. הוא מכונה שושבינה גבירה, כמו שמכונים לומדי התורה בליל שבועות. על מה אחראי אהרון הכהן במשכן? על הדלקת הנרות במנורה. מבחינה סימבולית, כן, ההדלקה הזו, המשמעות שלה היא לרומם מבחינה רוחנית את נשמות ישראל. מעין הנר המערבי שהיה במנורה, במשכן ובמקדש, שהוא הנר האמצעי, שממנו היו מדליקים את יתר הנרות במנורה, וכל השלהבות של כל הנרות האחרים פנו אליו על פי המדרש. אתם יכולים לראות כאן את הכיוון של השלהבות, כולן פונות אל הנר האמצעי. כאן אתם רואים את למנצח בצורת המנורה, שזה פריט יודאיקה מאוד מאוד מוכר מבתי הכנסת, מספרי התפילה בבגדד. אתם יכולים לראות את זה פה מתוך ספר התפילות לשון חכמים של אל חכם משנת 1905. האישה כאן היא מעין כהן גדול, אפשר לומר, שנכנס להקטיר קטורת בקודש הקודשים ביום הכיפורים. הלימוד שלה, כאמור, מתפקד כאן כמו תפילה, והיא מעלה את הלימוד של כולם כמו אשן הקטורת המתאמר, לפי המדרש, מתאמר מעלה כעמוד, כמקל ישר. אז אין דבר כזה בעצם כהנת גדולה, נכון? אף פעם לא הייתה דמות כזאת, אולי חוץ מחביב הבדיה, אם יורשה לי. אבל להבדיל מההלכה ומההגות שמייצגות את הנומוס, את החוק שמתקיים בעובד בסוף המאה ה-19, הסיפור מייצג את אופק השאיפות, הכיסופים, הכמיהה אל עולם אפשרי אחר. יש כאן אולי משאלת לב סמויה, שנשים תיקחנה חלק מרכזי יותר בעבודה הרוחנית של הקהילה, גם אם הקודים החברתיים בתקופה שבה נכתב הסיפור לא מאפשרים את זה. האם נשות הקהילה בצלת לקבירי חשו שייכות מועצמת אל ריטואל העירות והלימוד בליל שבועות בהשפעת הדרשה או בהשפעת הדרשות של אל חכם? לכאורה, לפי אברהם בן יעקב, דור או שניים לאחר מכן, בעיראק, זה לא היה נדיר לראות נשים משתתפות בליל שבועות, מקשיבות ללימוד לכל הפחות. מה שבטוח הוא שלא חסרות נשים בקהילת יהודי בגדד שהיוו מופת והשראה לרבים, כפי שמוכיח בין היתר הכנס הזה. תודה רבה. בסוף המאה ה-19 החל להופיע במזרח התיכון מונח בשם התעוררות הנשים, אנהדה אניסאיה, מונח שבא לבטא את התחושה של נשים אינטלקטואליות בנות המעמדות הבינוני והעליון שהן בעיצומה של תקופה חדשה.
נשים השתמשו בצירוף הזה כדי לתאר את התנועה הספרותית שהובילו, את התרחבות השכלת הנשים, את צמיחתם של ארגוני נשים ושינויים אחרים שחלו בחייהן. המונח נתן ביטוי לניצני הופעתן של תנועות נשים במזרח התיכון, ואכן עד מהרה הופיע לצד הביטוי התעוררות הנשים גם המונח תנועת הנשים, אל-חרקה אל-נסאיה. מושג שבא לשקף את תחושתן שהן חלק מתנועה רחבה יותר, לאומית, אזורית וטרנס-לאומית. ארגוני הנשים בכל ארץ וארץ היו אומנם מגוונים במטרותיהם, אבל הם הסכימו ביניהם על זכותן של נשים לקחת חלק פעיל במרחב הציבורי. ההתאחדויות הכלל ארציות בהן התאגדו ארגונים אלו הסכימו על מטרות ורעיונות משותפים, וכך גם ועידות הנשים הערביות, המזרחיות והבינלאומיות אליהן שלחו נציגות. פרק הזמן אליו התייחס הביטוי התעוררות הנשים השתנה ממקום למקום. היו שייחדו אותו למפנה המאה ה-20, עבור אחרות כמו נשים בתנועת הנשים בעיראק הוא נמשך עד מחצית המאה ה-20. בשנת 1999 התפרסם מאמר השוואתי נהדר שכתבה חוקרת בשם אלן פליישמן, ובו היא סיכמה את ממצאי המחקר עד אז על מה שכונה התעוררות הנשים במזרח התיכון עד מחצית המאה ה-20. ובאמת שנות ה-80, בעיקר שנות ה-90, היו עדות לתנופה מחקרית בתחום. חוקרות כמו לילה אחמד, דניס קנדיוטי, מרגו בדרן, בית ברון, הודה סעדן, קדי, אלן פליישמן ועוד רבות אחרות, פרסמו מחקרים מקיפים על הופעת תנועות נשים במדינות שקמו על חורבותיה של האימפריה העות'מאנית. פליישמן סיכמה את המחקרים האלה והצביעה על ההתפתחויות העיקריות שאפיינו והתקשרו להופעת תנועת הנשים מסוף המאה ה-19 ועד אמצע המאה ה-20, ובראשן התקדמות בהשכלת נשים, השתתפות בדיון על מעמד הנשים, הופעת עיתונות נשים, כניסה לשוק העבודה בשכר, השתתפות במאבקים לאומיים והקמת ארגוני נשים. חלקה של עיראק במאמר ההשוואתי של פליישמן היה קטן מאוד. חלקן של נשים יהודיות בתוך מרכיבי ההתעוררות לא זכה לכל תשומת לב. במחקריי בעבר אני ביקשתי להשלים את החסר במאמר של פליישמן ולשלב את ההיסטוריה של תנועת הנשים בעיראק בהיסטוריה של תנועת הנשים באזור. בספר שאני ערכתי עם רות רודד מופיע מאמר אחד בעניין הזה, ובספר באנגלית שלי אני פניתי לבחון את התעוררות הנשים בעיראק בשנות ה-40 וה-50. אני עקבתי אחרי ארגונים שונים שקמו מאז שנות ה-30 והתאחדו לבסוף בשני ארגוני גג. התאחדות הנשים העיראקית שקמה ב-1945 והליגה להגנה לזכויות האישה שנוסדה ופעלה מ-1952 במחתרת, ופה כמובן אנחנו רואים אותם אחרי ההפיכה או המהפכה של 58. ארגוני ההתאחדות פעלו בתוך הסדר הפוליטי הכלכלי והחברתי שהתקיים בעיראק בתקופת המונרכיה, והארגונים שהביאו להקמת הליגה המחתרתית התנגדו לסדר הזה. עכשיו מה שאני הראיתי במחקר שלי זה איך סביב שני הארגונים האלה התפתחו שני נרטיבים מתחרים, שני סיפורים, סיפורי עבר מנוגדים של ההיסטוריה של תנועת הנשים בעיראק, שכל אחד מהם מתעלם מהנרטיב השני. עכשיו החברות בארגונים האלה לא התייחסו לזהות הדתית והאתנוסקטוריאליות שלהם מסיבות אידיאולוגיות. ארגון אחד הגדיר את עצמו כלאומי עיראקי, והשני קשר את עצמו למפלגות השמאל. שניהם ביקשו להדגיש את המשותף בין נשים ולטשטש זהויות מקומיות מתחרות, ואני התקשיתי למצוא בקרבן נשים יהודיות. עכשיו חשוב לי להדגיש שנשים יהודיות בוודאי היו חלק מהתעוררות הנשים בעיראק. כן, במחקר
מוזכרות נשים יהודיות כותבות, נכתב על הפעילות בארגוני הקהילה היהודית, נכתב על פעילות קומוניסטיות ועל פעילות בתנועה הציונית שבוודאי נשמע עליהן בהמשך. אבל בקרב ארגוני הנשים העיראקים שאני חקרתי, שם אני התקשיתי לאתר נשים יהודיות. עכשיו בעבר אני פניתי לשתי חוקרות יקרות שכבר לא אימנו, ושאלתי אותם האם היו נשים יהודיות בתנועת הנשים בעיראק תחת המונרכיה. אחת אמרה לי שכן, ואמרה שהיו קשורות לבית המלוכה, אבל היא לא הסכימה לתת לי אף שם, או היא לא ידעה אף שם. השנייה אמרה לי שלא. וכששאלתי על נשים יהודיות שהיו פעילות בסהר האדום העיראקי, היא ענתה לי, אלה רק אפרוגות. אפרוגות. הבקשה של פרופסור אסתר מאיר, שאני אדבר על המחקר שלי ביום העיון המרתק הזה, אתגרה אותי לשוב ולבחון את מקומם של נשים יהודיות בארגוני נשים שהגדירו את עצמם כעיראקים. האתגר שהיא הציבה לי מתכתב יפה עם שתי מגמות במחקר ההיסטורי של נשים. הראשונה מבקשת להחזיר נשים להיסטוריה, כלומר לתור אחר אותן נשים שעד עתה לא נחשבו כשחקניות היסטוריות ולהפוך אותן לכאלו. והשנייה נוגעת לפירוק הקטגוריה הזאת שמכונה נשים, ומדגישה שנשים אינן מקשה אחת, וכי לנשים שונות יש חוויות שונות והיסטוריות שונות, שהן תולדה של שלל המיקומים, הזהויות וההזדהויות שלהם וההצטלבות ביניהם. במילים אחרות בקשתה אתגרה אותי לחזור למחקרי, לפרק את הקטגוריה של הנשים הפעילות בתנועת הנשים, שמעבר לחלוקה הפוליטית שאני עשיתי, לתור אחרי נשים יהודיות שהשתתפו בה, ולהוכיח שגם אם הן או אחרים לא תפסו זאת כך, הן היו שחקניות היסטוריות חשובות. אז היום אני מבקשת להראות שכשבוחנים אפילו פתיתי מידע על מעורבות נשים יהודיות בפעילות ארגוני נשים על רקע ההיסטוריה של תנועת הנשים בעיראק, כפי שאני חקרתי אותה, מקבלים תמונה מעניינת מאוד שמעידה על חשיבות פעילותן. אבל יש גם בהרצאה שלי קריאה למי שיש לו שביבי מידע על פעילות כזאת, שלא יגיד שהן לא חשובות, אלא שאני אשמח לשמוע עליהן או לפחות לשתף את המוזיאון. אז אני אביא שתי דוגמאות לעומק שהשביבי מידע האלה יכולים לקבל כשממקמים אותם בהקשר ההיסטורי. כן. לימור, מצאתי את זה באנו, את רנה אלכביר. כן. אז פתית המידע הראשון שאליו אני רוצה להתייחס הוא האזכור החוזר במקורות שונים על זכייתה של הנדבנית רינה או רנה אלכביר באות הצטיינות של סהר האדום מעת ממשלת עיראק. אזכור שלרוב אינו מלווה בכל פרט על הארגון ופעילותו, ולרוב יוצר את הרושם שהיא הייתה היהודיה היחידה שפעלה בארגון או שהיחידה שקיבלה אות כזו. פתית מידע שני ונדיר יותר הוא אזכור קצר על פעילותה של הסטודנטית למשפטים ולימים משפטנית רשל או רחל זלחה באגודה למאבק בפשיזם ונאציזם בתחילת שנות ה-40, שאפילו תמונה שלה לא הצלחתי לאתר. כאמור, שני האזכורים האלה מקבלים עומק רב כשממקמים אותם בהקשר היסטורי של ארגוני אנשים שהובילו להקמת שני ארגוני הגג המתחרים שאני חקרתי. רנה אלכביר קיבלה אות הצטיינות של הסהר האדום מעת ממשלת עיראק בשנת 1946. סניף הנשים הזה היה בשנות ה-40 חלק מהתאחדות הנשים העיראקית שקמה שנה קודם לכן. התאחדות הנשים העיראקית איגדה ארגוני נשים שראו את עצמם כלל עיראקים ופעלו באישור הממשלה. הארגונים שהתאחדו בה קיבלו אישור לפעול במידה רבה משום שהם לא ביקשו לקרוא תגה על הסדר החברתי, הכלכלי והפוליטי הקיים. הם קיבלו תמיכה וחסות מבית המלוכה, פה אנחנו יכולים לראות את המלך, את יורש העצר, אז הוא עדיין היה, הפייסל השני, ואתם יכולים לראות שמאחוריו, כן, שומר עליו, שלא יגיד משהו לא לעניין, זה האוצר עבד אל-אילה.
בכל אופן, כן, אז הם קיבלו תמיכה וחסות מבית המלוכה, ומלכות ונסיכות עיראק לא פעם היו מעורבות בפעילותן. ההתאחדות וחברותיה תמכו בשינוי, ברפורמות ושינוי הדרגתי של המצב במדינה. הם תמכו בהשכלת נשים, בבריאות, ביקשו לקדם את בריאות האישה, האם והילד, ביקשו לסייע לנזקקים, ביקשו לטפל במעמדן המשפטי של נשים בחוקי המעמד האישי, בעיקר בכל נוגע לגירושין וחזקה על ילדים. ובשנות ה-50 הם הובילו את המאבק למען זכויות פוליטיות לנשים. סניף הנשים של אגודת הסהר האדום הוקם בשנת 1933, והפעולות שלו עלו בקנה אחד עם הפעילות והאידיאולוגיה של ההתאחדות שאני עכשיו פירטתי. נשות בית המלוכה העיראקית תמכו והיו מעורבות בפעילויותיו. חלק מקורסי העזרה הראשונה הראשונים של הסניף הזה נערכו בארמון. ובמסגרתם אני חושבת שהצלחתי לאתר את תחילת פעילותה של רנה אל-כביר בהקשר של הסהר האדום. בקטע מזיכרונותיה שהתפרסם לאחר מותה, היא מספרת שלמדה עזרה ראשונה עם בנותיו של המלך פייסל הראשון. מה שעולה בקנה אחד עם דוח בריטי משנת 1934, על כך שקורס העזרה הראשונה שקיים סניף הנשים של הסהר האדום, ונקרא הקורס המלכותי, התקיים בארמון והשתתפו בו הנסיכות בנותיו של פייסל וחברותיהן. עכשיו, הסניף הפעיל גם מרפאות בהן טיפל בנשים, הדריך אמהות והכשיר אחיות למרפאותיו. הוא עסק בדאגה לנזקקים, יתומים, נכים ועניים. ונשות הסהר האדום גם התגייסו לסייע לקורבנות השיטפונות ורעידות האדמה שפקדו את עיראק. בשנת 1946 הסניף התגייס לפעילות כזאת בעקבות שיטפון החידקל ורעידת האדמה שפקדה את צפון המדינה. ובהקשר הזה אני מציעה לראות את פעילותה של אסתר אל-כביר ואת החשיבות של הפעילות שלה. היא גם יש לה השתתפות מאריכת שנים, ועל רקע מה שמתרחש בעיראק ב-1946, אנחנו יכולים לראות מדוע אולי, וכמובן נדרש מחקר נוסף, היא קיבלה את האות ההצטיינות הזה. עכשיו, שתי הערות נוספות לגבי האזכור שנוגע אליה. אני כמובן צריכה לערוך מחקר נוסף באשר למעורבותן של נשים יהודיות בסניף הזה. אבל חשוב לציין כי בשנת 1946 לא רק היא קיבלה אות כזה מממשלת עיראק, אלא שתי נשים יהודיות נוספות, שלפחות אחת מהן הייתה עיראקית, והיא יהודיה עיראקית כמובן, והיא ויקטוריה סלמן. השנייה הייתה אשתו של דוקטור מקס מקובסקי, היהודי הפולני, שהיה אז רופא של בית המלוכה העיראקי. עכשיו, זה נכון שבמהלך מלחמת העולם השנייה, רנה אל-כביר נודעה בזכות העוגיות שהיא עפתה עבור חיילי הצבא הבריטי. אבל אין לך כל קשר לפעילות שלה בסניף הנשים של הסהר האדום, פעילות שגם אם היא מצריכה מחקר נוסף, הייתה, כפי שראינו, הרבה יותר משמעותית מכך. פתית המידע השני הוא אזכור פעילותה של הסטודנטית למשפטים רחל זילחה באגודה למאבק בנאציזם ופשיזם. אגודה שהייתה חלק מרשימת הארגונים שהובילו להקמתה של הליגה להגנה על זכויות האישה, שפעלה אמרנו מ-52. רבים מהארגונים שנשים אלה ביקשו להקים מאז שנות ה-30, לא קיבלו אישור מהממשלה, כי בניגוד להתאחדות, הן כן ביקשו לשנות את הקיים. נשים אלו וארגוני השמאל שהן היו קשורים אליהם, ביקשו לשנות את הסדר החברתי, הכלכלי והפוליטי, שהנהיגו הבריטים במדינה, ששירת את האינטרסים הבריטים, ואת האינטרסים של אליט חברתית, כלכלית ופוליטית, צרה מאוד. אם מהפכה כולל שינוי רדיקלי במעמד האישה הייתה דרכה של המפלגה הקומוניסטית,
שינוי הקיים כולל הסדר המגדרי בדרכים דמוקרטיות הייתה דרכה של קבוצת אל אהלי הסוציאליסטית על התפצלויותיה. אגודת הנשים העיראקית למאבק בנאציזם ופשיזם, שאין לי תמונה שלה, החלה את פעילותה בעת מלחמת העולם השנייה באמצע 1943. היא הייתה חלק ממערך רחב יותר של סניפים בארצות ערב. מטרות האגודה היו להילחם ברעיונות נאצים ופשיסטים ולתמוך ברעיונות דמוקרטיים באמצעות הרצאות בכנסים. בראש המקימות עמדה עפיפה רעוף, אשתו של עבד אל פתח אברהים, מייסדי אל אהלי. מקורות קומוניסטים טוענים כי לאחר הקמת האגודה ועידוד המפלגה הקומוניסטית הצטרפו אליה נשים רבות, ובתחילת 1944 שמה שונה לליגת הנשים, שהייתה זמן מסוים בהתאחדות הנשים ואחר כך סולקה משם. אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה כי זמני קצר. בכל אופן, חיפוש שמה של רשל זילכה במקורות חדשים שהגיעו לידי לאחרונה ממקמים אותה בין מייסדות האגודה. שמה מוזכר כבר ב-1943 בין חברות ההנהלה שנבחרו לאגודה החדשה. ההנהלה כללה את עפיפה רעוף כנשיאה, רוז חדורי כסגנית, ורשל זילכה נבחרה כמזכירת האגודה. ביולי ואוגוסט 1943 היו שתי התכנסויות של האגודה הזאת, בהן היא נעמה. באוגוסט, אחרי נאום של עפיפה רעוף, שכותרתו הייתה הצדעה לצבאות החופש המנצחים, רשל זילכה דיברה על האישה העיראקית הנאבקת למען חירותה. מקור אחר מספר לנו שרשל זילכה הייתה אחת מחברות האגודה הפורות ביותר בכתיבתן על נושאים הנוגעים לנשים ולענייני המדינה. עכשיו, אני לא הצלחתי בהקשר של ההרצאה הזאת למצוא משהו שהיא כתבה, אבל אם לקבל את טענתם של מקורות מודיעינים בריטים ועיראקים, הרי שבדומה לאגודה למאבק בנאציזם ופשיזם שהתקרבה לאט לאט למפלגה הקומוניסטית, כך גם עשתה רשל זילכה. ובשנים 48 ו-49 היא זוהתה הן על ידי מקורות מודיעין בריטים והן על ידי מקורות מודיעין עיראקים כאחת מחברות המפלגה. עכשיו, בחינת חומר חדש עליה גם זורק אותי לנשים יהודיות אחרות, למשל אחת השמות שנתקלתי בו הייתה, בהקשר של האגודה שדיברתי עליה, הייתה ויולט חקק. אז בסיכום, אני מבקשת להודות למארגנות הכנס שהזמינו אותי לדבר על מחקרי ולעשות מאמץ נוסף להביא לקדמת הבמה נשים יהודיות. ההרצאה לימדה אותי כי לאור המקורות חדשים שהפכו נגישים מאז שפרסמתי את הספר שלי, יש טעם לחזור ולבחון את מעורבותן של נשים יהודיות בארגונים המתחרים שחקרתי. כן. שני שביבי המידע שבחנתי מגלים לא רק שנשים יהודיות היו מעורבות בארגונים האלה, אלא שהיה להם תפקיד חשוב. האחת לקחה חלק משמעותי ומערך ימים בסניף הנשים של הסער הפורה. השנייה הייתה מזכירה של אגודת נשים בולטת מאז הקמתה, ונראה שאף הייתה אחת ממייסדותיה. מיקומן של הנשים האלה בהיסטוריה של תנועת הנשים בעיראק לא רק מסייעת להחזיר אותן להיסטוריה של התנועה הזאת, אלא גם להציג אותן כשחקניות היסטוריות חשובות שלא רק עפו עוגות. בחינת פעילותן לא רק מסייעת לי לפרק את קבוצת הנשים שפעלו בהתעוררות הנשים העיראקית, אלא גם לפרק את הקטגוריה של נשים יהודיות שפעלו בארגוני נשים עיראקים. היא מראה לנו שבדומה לחברות המוסלמיות והנוצריות בתנועה הזאת, גם היהודיות התפצלו בין ארגונים, טוב, יש לי שתי דפי, יש לי שנייה. אוקיי. אז גם היהודיות התפצלו,
כן, בין ארגונים שביקשו לשמר את הסדר הקיים ולפעול בתוכו, ובין הארגונים שביקשו לקרוא עליו תגר. ואולי אני חושבת הכי חשוב ליום העיון שלנו, בחינה כזאת עם העשירת הידוע לנו על נשים יהודיות פעילות בעיראק, ומצרפת אל הפעילות בארגוני הקהילה היהודית, הפעילות במפלגה הקומוניסטית, והפעילות בתנועה הציונית שמיד נשמע עליהם, גם את אלו שפעלו בארגוני נשים עיראקים. תודה רבה. שאלה שמתחלקת לכמה חלקים קטנים. ראשית, אם את יכולה להגיד לנו מה הפרופיל של, של אותם נשים, לאו דווקא יהודיות, אותם נשים שעומדות מאחורי הארגונים, ארגון הסער, הדור, מה הפרופיל החברתי שלהם, לאיזה אליטות, מעמד בינוני, כיוונים, זה דבר אחד. דבר שני, מתי נשים בעיראק מקבלות שוויון זכויות? כי היהודיות הגיעו לארץ וקיבלו אזרחות שפורמלית לפחות מיד כללה שוויון זכויות. מתי נשים בעיראק הן מקבלות את זה? והשאלה השלישית זה, מאיפה לך החומר הזה? אל תגידי לי שהלכת לעיראק ועבדת בארכיונים בעיראק, אז בואי את זה... אולי, אני לא יודעת, אבל אני מאוד אשמח לשמוע מאיפה את מכירה... איפה את מוצאת את החומרים האלה? טוב, אז אני קצת רצתי עם ההרצאה ולכן דילגתי על זה, אז את ממש תפסת אותי. אני רציתי להגיד שהמחקרים שלי הם התמקדו בנשים עירוניות, בנות המעמד הבינוני הנמוך במעלה, שהגדירו את עצמם כפעילות למען קידום הנשים בעיראק. מעמד בינוני מתפתח, כבר זה נשים שהן קיבלו השכלה, חלקן יוצאות לעבודה, וזה מבחינה, שם אני ממקמת את הנשים שהשתתפו. כמובן שיש לנו את הנדבניות שהן, או את העסקניות שהן במעמד גבוה יותר. לגבי קבלת זכויות נשים, יש לי אנקדוטה שאני לא הכנסתי אותה לשום מחקר, שהיה מאבק על זכויות פוליטיות בשנות ה-50, כן? אז תומכי זכויות הנשים בעיראק, כן, זכויות פוליטיות אני מתכוון, תומכי זכויות פוליטיות אמרו, איך זה יכול להיות שכל שמחה ופרחה, או לא, כן, שמחה ופרחה, אמרו, זה אותו שם, כן, עולה לישראל ומקבלת זכויות פוליטיות, בעוד שאנשים בעיראק הם נשלל, הן ללא זכויות פוליטיות. אז באמת, אני הייתי אומרת שב-58 קרו דברים מאוד חשובים. יש תדמית מאוד גרועה לתקופה הזאת, אבל קרו דברים מאוד חשובים שכתבתי עליהם. גם קבלת זכויות פוליטיות מבחינה זאת שנכנסה אישה שרה וסימנה שזה הכיוון. גם בתחום המעמד האישי, מה שהתאחדות הנשים נאבקה עליו. וגם זכויות בעבודה וכו' וכו', חלק גדול יותר בהשכלת נשים. אבל קיבלו זכויות, זה הגדרה מאוד רחבה. עכשיו לגבי החומר שלי הוא בעיקר בערבית. מ-2003 התחילו לצאת כמויות של חומרים מעיראק, באינטרנט העלו חומרים רבים, עד כדי כך שעכשיו אני הולכת בחוצפתי, אני מתמקדת בתחילת שנות ה-20, שבכלל לפני זה היה לי תירוץ, יש לנו פה מכון מחקר נהדר, אני משם מוציאה את החומר שלי, אז גם התירוץ הזה קצת הצטמצם, אבל יצאו המון חומרים, יצאו עיתונים ויצאו ספרים, ושנות 40 ו-50 עוד אפשר היה לראיין נשים, לספר שלי אני עוד ראיינתי נשים שישבו בלונדון קומוניסטיות, אז זהו, כן, יש הרבה חומר, רק צריך, כן. את סיפרת שראיינת מדענית
ואז היא אמרה לך שהן רק עפו עוגות למען הארגון הזה. מעניין אותי לשמוע מה הייתה התגובה של שאר אנשים בקהילה היהודית לאותן פעילות פורצות דרך. טוב, אז קודם כל זו שאלה מצוינת, היא לא הייתה מידענית, היא הייתה חוקרת. זה שתי חוקרות בחירות, כן, שאמרו לי, נתנו לי את התשובות האלה. עכשיו, יש בסיס למה שהיא אמרה, אבל זה בגלל שלא, קשה לי לדעת, אני הבאתי פתיתי מידע שמראים לי שאני יכולה להתחיל לחקור את זה, אבל, טוב, זמני עבר. אז על מה נדבר? על ההתמודדות של הנערות היהודיות בתנועה הציונית בעיראק עם המתח שבין הפעילות בתנועה שחרתה על דגלה גם שוויון בין המינים לבין ערכי המשפחה והחברה המסורתית שלאורם התחנכו, בהם הייתה הקפדה על ההפרדה בין בנים לבנות ועל ההתנהלות של הנערות לאחר שעזבו את עיראק ללא הוריהן והגיעו לקיבוץ בארץ מול המתח שבין הנורמות בקיבוץ לבין הערכים המסורתיים. ושאלת המחקר שאני מתמודדת איתה, האם הנערות בתנועה היו פורצות דרך בהיבט הפוליטי והחברתי, והאם הן היו מהפכניות רדיקליות גם בחייהן האישיים. המחקר שלי עוסק בנושא, המחקר שלי בנושא מתבסס על ספרי זיכרונות ויומנים שכתבו נשים יוצאות עיראק שהיו בתנועה הציונית. החיבורים נכתבו בארץ בין השנים 1947 ועד 2023, ובהרצאה אני אציג את זווית הראייה שלהן ממרחק הזמן ובשחזור לאחור לגבי הסוגיות שהעליתי. ככלל, וזה חשוב לציין את זה פה גם לקהל שיושב כאן, נשים מיעטו לכתוב ספרי זיכרונות בהשוואה לגברים. הסיבות לכך מגוונות, והמרכזית בהן היא ההצטנעות וגם ההמתה בערך עשייתן, וזה נכון גם לגבי הנשים בתנועה הציונית, אף על פי שתרומתן לא נופלת מזו של הגברים בתנועה. הקורפוס של החיבורים האוטוביוגרפיים העומד לרשותי הוא דל, אתם רואים את כמות הנשים שיש פה, בהשוואה לעשרות ספרי זיכרונות שכתבו הגברים בתנועה. ואני אציין בהקשר הזה שהתנועה הציונית הקיפה יותר מ-1,500 חברים וחברות, והבנות היו כשליש מהחברים, כך שהיה מצופה שיותר נשים יתעדו את חייהן בתנועה. ובשקף הזה מופיעות הנשים שכתבו את ספרי הזיכרונות והיומנים. הם חיו בברדד, במוסול, בבסרה, בקלת סלאח שליד העיר אמרה. מה היו המאפיינים שלהם? הם נולדו בסוף שנות ה-20 ותחילת שנות ה-30, כולן היו בנות המעמד הבינוני, בעלות לפחות השכלה תיכונית, חלקן הצטרפו לתנועה דרך בני משפחה או דרך חברות מבית הספר, וכולן היו מדריכות בתנועה. כל אחת מהן עלתה לארץ באופן לא לגלי, ללא הוריהן, ומרביתן עשו הגשמה בקיבוצים, לא כולם עברו את הקיבוצים, אבל בשל קוצר הזמן אני לא אוכל להתייחס לכולן, מה גם שפרופסור אסתר מאיר תתמקד בהרצאה בשושנה ארבלי אלמוזינו, שהיא האישה הבולטת מבין החברות בתנועה. רקע חברתי תרבותי על עיראק לפני שאני מתחילה קצת לצלול לתוך ההרצאה. אז אנחנו מדברים על כך שהמשפחה המורחבת הייתה היחידה הבסיסית בחברה היהודית והמוסלמית בעיראק, שקבעה גם את המעמד של האישה. בראש המשפחה עמד האב או אח הבכור, והתנהלה לפי ההיררכיה מבחינת הגיל והמין, כך שהבנות הצעירות היו בשלב הנמוך בסולם המשפחתי. האישה הייתה משוללת זכויות ציבוריות ופוליטיות בכלל בעיראק, גם המוסלמית וגם היהודיה, ולכן היא הייתה תלויה במשפחתה, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת ההיבט של הביטחון האישי, והיא כמו שאר בני המשפחה צייתה לאביה ולאחיה ללא עוררין. אבל מאז אמצע המאה ה-19 אנחנו מדברים על פתיחות למודרניזציה, והוקמו בתי ספר מודרניים על ידי קיח, מה שנקרא אליאנס, לבנים בשנת 1862 ולבנות בשנת 1893, אנחנו מדברים על בגדד עדיין בשלב הזה, וכתוצאה מההתפתחות של הסחר
ישנה צמיחה של מעמד בינוני, בעל השכלה מערבית, שמאמץ את התרבות האירופאית, כולל בלבוש, ומתפתח גם שיח שעוסק בנושא של מנהגי הנישואים, שמקבעים את מעמד האישה. וכתוצאה מהחינוך המודרני הזה שדיברתי עליו בסוף המאה ה-19, נוצרה בעצם מהפכה בחיי הבנות, והרב יוסף חיים נדרש להתמודד עם החשש מסטיית הבנות מהנורמות המסורתיות, ולצורך זה הוא כותב ב-1906 את הספר חנון על ניסה, חוק הנשים, שזה נכתב באותיות עבריות ובלג יהודי עיראק, אני כאן, זה מתורגם כרגע לעברית ארכאית אפשר לומר, עבור הבנות שכבר ידעו לקרוא, הספר המיועד לבנות. ובספר הזה הרב יוסף חיים מנסה לשכנע את הבנות לשמור על כללי ההתנהגות המצופים מנשים יהודיות צנועות ומכובדות. ואז מה שהוא אומר, שהאישה צריכה להיות ספונה בביתה ולצאת ממנו רק בעת הצורך, והיא צריכה לשמור על הפרדה מבנים, אפילו היו קרובים שלה. ואז הוא בעצם קובע מה המעמד של האישה. אז אחד, האישה צריכה להתחתן. לאחר שהיא מתחתנת, היא צריכה לשרת את בעלה, שהוא המושל בבית, והדבר השני, היא צריכה להביא ילדים. והיא צריכה לחנך אותם ולטפח אותם, ובדגש על הבנות, כי הבנות היא אחראית על החינוך הבנות, כי הן רוב הזמן נמצאות איתה בבית, דתם ותרבותם נדרשת מאימן, וזה חשוב לי להמשך ההרצאה. ודבר שלישי, מכיוון שאנשים עברו לגור בבית חמותן, אז האישה צריכה להישמע לכל דבר ודבר שהיא אומרת לה. עכשיו אני עוברת לקיח. אז קיח הקימו את בתי הספר המודרני בסוף המאה ה-19, וממשיכים להקים מערכת חינוך לא רק בבגדד, אלא גם כן במרכזים יהודיים עיקריים אחרים. כך שבסוף שנות ה-40 הבנות היוו כשליש מ-14,000 תלמידים יהודים שלמדו בבתי הספר האלה. אבל מה חשוב להבין, מה רצו בכלל קיח? הם רצו באמצעות המערכת המודרנית להביא את המודרניות לארצות האסלאם, תוך הקניית השפה והתרבות הצרפתית והערכים ברוח ההשכלה האירופית. המטרה שלהם לא הייתה להביא לשוויון של מעמד האישה לגבר, מה שהם רצו, לעצב את האישה החדשה, אישה משכילה, ומכיוון שהיא הייתה עקרת בית וישבה בביתה, והיא זאת שחינכה את הילדים שלה, הם רצו שהיא תחנך דור חדש של אנשים משכילים ונאורים. ההורים, בני המעמד הבינוני שדיברתי עליהם, שהתחילו לצמוח כבר בסוף המאה ה-19, הם שלחו את הבנות שלהם ללמוד במערכת של החינוך המודרני, אבל זה לא על מנת שהם יצאו לעבוד או להרוויח כסף כתוצאה מזה שהם רוכשות השכלה ויוצאות לעבודה, אלא כדי לשפר את מעמדן בשוק הנישואין. ומה שקרה שדווקא רכישת ההשכלה באותה תקופה היא מעוררת את המודעות של הנערה לנחיתות שלה כשהיא נחשפת לחברות המערביות כתוצאה מהלימוד שלה. ואז היא מוצאת את עצמה חצויה בין שני עולמות סותרים, וכך קרה גם עם נעמי קשי שגרה בקלת סלח, זה סלח אל-דין ליד אמרה, והיא כותבת ביומן שלה שהחלה לכתוב אותו לאחר שברחה לארץ ב-47, ואני אתמקד רק בחלק האחרון שזה לענייננו, לאחר שהיא מתווכחת עם אמא שלה על ההבדלים בין בנים לבנות. ואז היא אומרת, כשסיימתי את לימודיי בהצטיינות, לא אישרו לי לנסוע לעיר אחרת כדי להמשיך בלימודיי. הכוונה היא הייתה צריכה לנסוע לבגדד. לאחי נתנו ואישרו הכל, לכן כששמעתי שיש תנועה ציונית שמחנכת נערים ונערות לעלות לארץ ישראל, קפצתי על המציאה כדי להשתחרר מהגבולות שתחמו לי הוריי. ואכן, באפריל 1942, מגיעים שליחי התנועה הציונית לבגדד בראשותו של אנסו סירני, והם מגיעים כדי לארגן את הצעירים לעלות לארץ ישראל, וגם לאמן אותם להגן על הקהילה מפני אפשרות של פרוד נוסף. ובתקופה שהם שוהים בבגדד, הם נחשפים לנחיתות של הנערה והאישה היהודיה, וזה היה בניגוד לתפיסות המערביות שלהם, והם כמובן
הם לא מתייחסים בכלל לכל התמורות החברתיות שחלו כתוצאה מהקמת מערכת החינוך המודרנית, ופה אנחנו רואים מה אנצו סירני אומר בעקבות ההתרשמות שלו. דרושה שבירת שלטון המשפחה. שבירת השלטון הזה של המשפחה הוא אחד התפקידים החינוכיים שצריך לעמוד בפני תנועתנו, עוד לפני היות כל פעולה ציונית ויהודית. קודם כל עלינו לעשות פעולה חינוכית ואנושית, לעשות אותם לבני אדם. כלומר בתפיסה שלו בראש ובראשונה צריך לשנות את המבנה החברתי של הקהילה היהודית עוד לפני שאנחנו בכלל עוסקים בהגשמה של החזון הציוני בעלת האנשים האלה לארץ ישראל. ואיך אפשר לעשות את זה? על ידי חינוך לשוויון ולשחרור האישה, מכיוון שהם ראו באישה את הסוכנת לשינוי. והדבר השני שצריך להעניק לה כלים למאבק אקטיבי כדי להשיג יעד זה. אז כיצד מקדמים את השוויון לנשים בתנועה הציונית? וחשוב להדגיש כאן שהדרישה לשינוי באה מצד התנועה, לכן הנערה היא לא הייתה צריכה להיאבק על המעמד שלה בתוך התנועה, והמאתר לבנות היה מתוך המשפחות של הפעילים, האחים וגם האבות הביאו את האחיות שלהם, וגם מתוך המערכת של בית הספר המודרני. לציין שהסוגיה של מתן מעמד שווה לנשים הייתה מעוגנת בהחלטות מוסדות התנועה, וזה לא היה משהו שנאמר רק בעל פה ולא כדי ליישם אותו. ואז התנועה פועלת בשני מישורים, אחד כלפי הנערות שבו הם מנסים לעודד אותם להגביר את הערכה ואת הביטחון העצמי שלהם ולחזק את ההכרה בזכויות שלהם, כך שזה יאפשר להם לקבל גם תפקידים בתנועה, ואנחנו רואים הם הפכו להיות למדריכות והם גם היו חברות במוסדות התנועה. אבל גם כלפי הבנים בתנועה, כי היה צריך לעשות מאמץ לשבור את מערכת הערכים המסורתיים שהבנים עצמם גדלו לאורם, ולחנך אותם לראות בבנות שנמצאות איתם בתנועה כשוות אליהם, וגם להביא אותם לפעול לשינוי מעמד הבנות גם במשפחותיהם. אז איך עושים את זה? בפועל אנחנו מדברים על כך שפעילות הבנות בתנועה גרמה לפריצת המסגרת המסורתית ועיררה את שלטון האב. ואיך זה התבצע? אז אנחנו מדברים על פעילות משותפת, בנים ובנות ללא הפרדה. זה היה העיקרון בתנועה הציונית, וזה היה שונה מהתנועה הקומוניסטית בעיראק, שהתאים שם התנהלו בצורה נפרדת לבנות ולבנים. הדבר השני זה החזרה הביתה בשעות מאוחרות. הם היו מלוות בבנים שלא היו בני המשפחה, הם חיללו את השבת ואת החגים כי התנועה הציונית הייתה חילונית, וגם הם התחילו לסרב להינשא למי שההורים בחרו עבורה. והדבר השני, מעצם הפעילות במחתרת לא חוקית, הנערה סיכנה את עצמה וגם את הוריה, והיו בנות שנעצרו ונשלחו למאסר, וגם הגשמת החזון הציוני והעלייה לארץ ישראל סיכנה את הנערה כשהיא הפילה לארץ בדרכים מסוכנות. ויש המון גם סיפורים שלא מסופרים על סיפורי אונס שלא מפרסמים אותם. אבל פה אני רוצה לתת, פה אני רוצה לתת דוגמאות למה שאני מדברת, ודוגמה אחת של שולמית גינוסר, שהיא הייתה מדריכה בתנועה בבגדד, אישה מרתקת, ופה על ערעור שלטון האב. היא חזרה ביום שישי בערב בחצות, מלווה עם גבר זר, היא דופקת בדלת, ואף אחד לא פותח לה את הדלת. כעבור איזה שעות, בסופו של דבר, פותחים לה את הדלת ונכנסת הביתה. והיא אומרת, הבנתי מאוחר מדי שמלחמתי הקטנה היא גדולה בעיני אבי, ובכל זאת הוספתי לצאת בערבי שבת, ובכל פעם לשוב קצת יותר מאוחר, עד אשר התרגלו לעניין. הדבר השני, דוגמה נוספת, זה סגולה ממוסול, שהיא כותבת על אחותה שרה, שבחרה בן זוג מהתנועה, והיא אומרת, לא מפתיע שלא הלכה בדרכים הנושנות, אלא בחרה את בן זוגה בעצמה, הן התנועה פרצה לחיינו ברגע הנכון ובזמן הנכון. אנו הבנות לא נשארנו יושבות בית, ולא הלכנו בתלם כמנהג הדורות הקודמים. היינו דור אחרון לשיבוד ודור ראשון לגאולה. כבר בבית הספר הכרנו בנים, אנחנו מדברים על מוסול, על צפון עיראק, למרות ההפרדה בין הכיתות, וידענו שמעתה אין נישואי בוסר באמצעות שידוך, כי אנחנו אנשי הקדמה.
אז דיברנו על האבא, ואני רוצה קצת לדבר גם על האימא, כי האימא, היחס שלה כלפי הבנות, היה בעצם דואלי, כי מצד אחד, האימהות הן היו אמונות על חינוך הבנות שלהן, והן היו צריכות להכשיר אותן להיות גם נשואות וגם אימהות, אבל מצד שני, היו כאלה שעודדו את הבנות שלהן וחיפו על ההיעדרויות שלהן מהבית, והמטרה שלהם שגם הם מאוד רצו שהבנות שלהם ישתחררו מכבלי המסורת. וכאן יש לנו מקרה של כרמלה כהן שמספרת על אימא שלה. בערבים מאוחר הביתה חזרתי, אמי שתקה מחוסר ברירה, מאין באה הצרה הצרורה, בטרם שובי הכינה תירוץ לכל איחור, בגללי היא סבלה והתייסרה קשות, כי למשפחה אני גורמת בושות. ואז כולם מדברים שהבת שלה מאחרת בלילה, הולכת עם בחורים, איך את לא מרסנת את הבת שלך, והיא מבינה שאימא שלה בעצם פוגעת כתוצאה מכך בבריאות שלה. אני אעבור קצת קדימה בגלל חוסר הזמן. בסופו של דבר, הנערות בתנועה הם חיו במתח בין שני עולמות הולך וגובר. אז יש לנו מצד אחד, הם היו בעולם של התנועה הציונית הליברלית, ששם הם זכו למעמד שווה לבנים, נסו בתפקידים אחראים וזכו להערכה על פעילותן. אבל מצד שני, הם היו בעולם של הבית והמשפחה המסורתיים, הם חזרו למעמד הנחות, לאפליה המובנית, לחיים של השלמה ופסיביות שעוררה אצלם חוסר אונים. ופרופסור אסתר מאיר מגדירה את זה בצורה מאוד יפה. היא אומרת, הבנות הללו חיו שוב ושוב את סיפור סינדרלה. כלומר, כשהם היו בתנועה הציונית, הם היו גבירות, כשהם היו בבית, הם היו כמו השפחות והמשרתות, ולכן עמדו בפניהם שתי אפשרויות. לעזוב את התנועה ולחזור לגבולות המוכרים שהציבו המשפחה והחברה ולהינשא, והיו כאלה, או לעזוב את עיראק ולהצטרף לגרעיני ההתיישבות הבבליים בקיבוצים, ובתקווה להסתם חיים שוויונים. ועל כך אני אדבר בהמשך. אני רק רוצה לציין איזה משפט אחד שכתבה כרמלה כהן לגבי תואר הנערה. היא ציינה שהתנועה הציונית שחררה את הבנות, אבל יסוד אחד הם לא שינו. זה הדבר הזה של השמירה על תוארתה ותומתה של הנערה, מכיוון שככה הם קיבלו את האימון של המשפחות, כשהמשפחות שלחו את הבנות לתנועה הציונית. צריכה לנשום קצת. אז עכשיו אני, במה שנשאר לי, אני אדבר על ההגשמה בקיבוץ, ואני אציין שבשנות ה-40 פעלו בארץ מאות צעירות וצעירים מקרב עולי עיראק בגרעיני הכשרה ביישובי הקיבוץ המאוחד, וכולם היו חניכים בתנועה הציונית. הם רצו להקים שורה של קיבוצים בבליים שיהוו בסיס לקליטת העולים העתידיים מעיראק בהתיישבות העובדת. אבל אני מציינת, ההרצאה שלי לא עוסקת ביישוב הארץ על ידי אותם גרעינים בבליים, אלא אני עוסקת במתח שעמו התמודדו הבנות בין הנורמות בקיבוץ לבין ערכי המסורת. והמעבר לחיי הקיבוץ היה כרוך בשינוי בחיים של הבנות וגם של הבנים, גם בתחום של התעסוקה, חיי חברה ותרבות, גם אוכל, לבוש, גם הנושא של הסוגיה של שמירת שבת וחגים, וגם בנושא שבו אני מתעסקת, הבחירה וחיים עם בן זוג, גם ללא נישואין. ואני אבחן את ההתמודדות של הבנות דרך שלוש דוגמאות של נערות בתנועה שהגיעו לקיבוץ וכתבו על כך בזיכרונותיהם, ואני אתחיל עם סגולה מנור ממוסול, שהיא למדה בתיכון, ושושנה ארבלי אלמוזנינו הייתה המורה שלה, והיא גייסה אותה לתנועה. היא הגיעה לארץ באופן לא לגלי, נורא קשה הרעש. בינואר 1950 היא מגיעה לקיבוץ בארי עם גרעין של בבלים, ונשארה בקיבוץ עד לפטירתה ב-2011. מה שחשוב, היא דוגמה לאישה מהפכנית בתנועה, גם בחיים האישיים שלה, ואני אראה את זה בדוגמה. שהגיעה להכשרה, רק הגיעה להכשרה עדיין לבארי, והיא אומרת שהמדריכים עודדו אותם לגור בנים ובנות ביחד. אבל זה לא עזר, זה הכשרה בבלית, הם התביישו, אב לישון בנים ובנות ביחד. אבל היא אומרת, רק אני כיוצא תנועת החלוץ, הייתי חלוצה גם בעניין הזה. ולשמחתי מצאתי שותף לניסיון, ויחד הקמנו את האוהל המעורב היחיד במחנה. אבל אותה סגולה, היא מתאהבת במוטי, שהוא עולה מסוריה, שהגיע לקיבוץ, אולי בתנועה הציונית, והם שניהם פונים לוועדת השיקום בבקשה לחדר משפחה.
לכבוד האירוע ערכנו מסיבה גדולה, הזמנו את בני משפחתו של מוטקה וחברים רבים, כי מעבר לחדר משפחה משותף נחשב אז כמעין אירוסין. לאחר תקופה קצרה יחסית של מגורים משותפים, חשנו בשלים לנשואים. ואני אציין שכשהיא הייתה בדרך לרישום לרבנות, היא מספרת למוטקה שהיא בהיריון. אז האישה השנייה, אין לי זמן, אבל אני חייבת, טוב, אל תכסי. האישה השנייה, נעמי קשי, אני כבר לקראת סיום. האישה השנייה נעמי קשי, אמרתי לכם שהיא הייתה בדרום עיראק, היא הצטרפה לתנועה בעקבות דודה שמרכז התנועה באזור, והיא מגיעה, לארץ ב-47 במבצע, שקט, מייקל ברג, היא עוברת מספר קיבוצים, ובסוף היא עוזבת הקיבוץ כשההורים שלה מגיעים לארץ, ונעמי היא שונה מסגולה, היא דוגמה לאישה ששמרה על המסורת מעיראק עד כדי כך שהציעו לה להיות אחות בקיבוץ, היא אמרה שאני לא רוצה להיות אחות, כי היא אמרה שהיא פוחדת שבגלל שהדפקו לה בדלת כל מיני אנשים, יצא לה שם רע, ובנושא החיות, בעיראק אני אתן הרצאה אחרת. אז אני רוצה פשוט להקריא את מה שהיא אמרה. אני בסך הכל הייתי נערה חסרת ניסיון, ופעם הראשונה יצאה מהבית, ובפתאומיות כזאת החלפתי ארץ, אורח חיים, חברה והתנהגות. היה קשה מאוד, ויוחד לי, הייתי מאוד מאוד ביישנית, וכל דבר היה אצלי בושה. ואז היא מספרת, לא התחברתי, זה הדוגמה הקלאסית של מי שהיא לא התחברה לסיפור של הנורמות של הקיבוץ. והאחרונה זה תמר שעשוע, שהיא אישה מרתקת. היא נולדה בבגדד, הייתה מדריכה, הייתה גם בשורה ובהגנה, היא מגיעה לארץ ביוני 1950, יחד עם החבר שלה, אברהם שעשוע. היא מגיעה לקיבוץ עין המפרץ, והוא מחליט שהם ישר בחדר המשפחה. אבל תמר לא מוכנה לקיים איתו יחסי אישות, עד שההורים שלה יגיעו לארץ והם יתחתנו. וככה זה קורה. בסוף הם לא נשארים בקיבוץ, למרות שהם מאוד אהבו את החיים, הם אימצו את החיים החילוניים, הם עזבו את הקיבוץ כי הם היו צריכים לעזור להורים, ואני אתעסק פה רק בשתי סוגיות שקשורות דווקא לחבר של אברהם. זה הנושא של לבישת המכנסיים, הבנות בקיבוץ לבשו מכנסיים והוא אומר לה, הוא יוצא, מה פתאום את לובשת מכנסיים, אני לא מרשה לך ללבוש מכנסיים, והוא אומר לה, אני בעלך בעלך למרות שהם לא היו נשואים, ותזכרו את מה שאמרתי לכם על הרבי יוסף חיים, שהבעל שלך הוא המושל. אנחנו מדברים על בחור בתנועה הציונית. והדבר השני זה הסיפור של התנאים. בעיראק כל צורכי החתונה היו על הבנות, מה שנקרא התנאים. והציפייה של התנועה הציונית בעצם תבטל את הנוהג הזה. הם מגיעים לארץ והוא אומר לה מתי אנחנו מתחתנים, והיא אומרת לו אולי כדאי לחכות לשמוע מה התוכניות של הוריי, אם יש סיכוי שיבואו בקרוב. ואז היא אומרת לו אתה גם צריך לכתוב להביא על התנאים, תבינו, בארץ, בחור בתנועה הציונית, והוא אומר לה כן, היא ציפתה ממנו שהוא לא ידבר על התנאים, אז עדיין לפחות הבנים שימרו את המסורת, ואני רוצה לסכם, התנועה הציונית אפשרה לבנות בעיראק שרצו בכך לא רק לממש את החזון הציוני ולעלות ארצה, אלא גם להעצים את מעמדם ולממש את חלומן לפרוץ דרך ולהשתחרר מכבלי המסורת, ובהקשר הזה אני יכולה להגיד שכן, הם היו פורצות דרך בעיראק, והחברות שלהם במחתרת, לפחות מה שהן כותבות בספרי הזיכרונות, זה העניק עליהם משמעות ומהות לגבי המשך החיים שלהם בארץ, אבל רובן לא הגשימו את חזון ההתיישבות בקיבוץ, בין השאר בשל הקושי לאמץ את אורח החיים הקיבוצי המנוגד למסורת והמחויבות למשפחותיהם, ולכן כל אחת ואחד בהיבט של הנושאים האישיים, היא בחרה מתי היא יכולה להיות, עד מתי היא יכולה להיות רדיקלית, ולכן יש נערות כמו סגולה, ויש נערות כמו נעמי, ויש נערות כמו תמר, ותודה רבה. שתי שאלות. כן. נראה שהמעמד של האישה מכל מה ששמענו עד עכשיו, לא היה שונה ממעמדן של נשים במקומות אחרים בעולם. תלוי אבל מה את מגדירה בעולם. אני רוצה, נכון? גם בעולם המערבי, גם אוקיי. בעולם המזרחי. זאת אומרת, כבודה בת מלך פנימה. אוקיי, אז אוקיי, מה השאלה השנייה? והשאלה השנייה, שעשוע שכאן קשורה לשעשוע של מובילאי, שהמציא את המובילאי? לא, אני לא חושבת. לא? לא, אני לא חושבת.
קוראים לה תמר מרגלית שעשוע, והבת שלה היא רבה רפורמית בראש העין. רק שנייה, אני אענה לשאלה שלך. אני חושבת שיש משהו במה שאת אומרת, אבל תמיד צריך להסתכל גם כן על לא לעצום את העיניים כמו שהשליחים שהגיעו לתנועה הציונית והתעלמו ממה שהיו ההישגים כבר אז בשנות ה-40 מבחינת הנשים. ואני תמיד גם בהרצאות שלי אני אומרת, הוקם בית ספר ראשון לבנות ב-1893 בבגדד, בית ספר מודרני. מתי הקימו קולג' באנגליה? גם בתקופה הזאת, כי בכל האוניברסיטאות לא אפשרו לאנשים ללמוד יחד עם בנים. מתי נתנו את זכות הבחירה? זה שאלות שתמיד צריך לשאול אותם כדי לראות מה קורה בעולם ומה קרה בעיראק, אבל שוב, זו הרצאה נרחבת שאפשר לדבר על כך, ואני מקווה שאנחנו נעשה עוד איזה יום עיון שעוסק בכלל גם על אנשים בקיבוץ כדי לספר את מה שקורה. כן. אני קצת עסקתי בארגוני נשים יהודיות באירופה. עכשיו, התיאור שמה שנוגה תיארה של תחומי העיסוק, אז אם לא הייתי יודעת שזה עיראק, אז הייתי חושבת שזה גרמניה, אוסטריה, האזורים האלה. זאת אומרת, עכשיו קיבלתי באיזשהו מקום תשובה ממך, מה קרה? זהו. טוב, אז בקיצור, נראה, השאלה היא באמת אם יש פה השפעה, או שהתחומים האלה זה טבעי שנשים יעסקו בהם. זאת אומרת, העניין של דחיפה להשכלה של נשים, עיסוק בתחומי בריאות, וכל התחומים שנוגה תיארה, זה בדיוק אותם תחומים כמו באירופה. אני חושבת שבנושא של התנועה הציונית יש פה פריצת דרך. לא, לא מדברת על תנועה ציונית. את מדברת על העיסוקים מבחינת התחומים שאנשים עוסקות בהן? כן. תראי, לא, אולי זה לא שאלה אלייך, כן, אלא לנוגה, כן. בתנועה הציונית באמת יש שוני. כן. השוני העיקרי לדעתי הוא בכך שבאירופה, ברגע שהם יצאו מתחומי המסורת, הם יצאו ממנה לחלוטין, רבות מהן לפחות. ופה לפי מה שאת אומרת, הם היו הרבה יותר נאמנות למורשת המסורתית. באיזה תחומים? שוב, בכל מה שקשור למערכת היחסים של בינו לבינה, כן, הם עדיין שימרו את הדבר הזה. אבל בכל מה שקשור לנושא של רכישת השכלה, וכן לבצע כל מיני תפקידים אחראים, בוודאי שכן. ומה שמעניין אחר כך, שזה גם חלק מההמשך של המחקר, לראות מה קרה עם כל אחת ואחת מהן בארץ. הן לא היו חייבות להיות כמו שושנה ארבלי אלמוזנינו שהפכה להיות חברת כנסת ושרה, אבל כל אחת מהן היא פרצה בתפיסה של איך היא פרצה את הדרך, והן אומרות את זה. קיבלנו משמעות, קיבלנו מהות, הפכנו להיות אחריות לגורל שלנו וגם למדנו לחשוב עצמאית. תחשבי על זה שהתפיסה של המשפחה המסורתית היא מדכאת אותך בכל התחומים האלה. כן. בסדר? תודה. תודה רבה.